Praise the Lord, hallelujah. Here in Yerushalayim on the 2nd of Tevet, the 8th day of Hanukkah. We're here at the stone altar dedication. Altar, as you're looking at it right now, which is going to be used in the future. כל אחד מוציא או אצבע אחת או שתיים, ולא מוציאים את האגודל. לשיטת רוב הפוסקים, לא מדליקים פעמיים ביום את המנורה. כל אחד מעלה את העבר שזכה בו לכבש, ומניח אותו מחצי כבש ולמטה במערבו. אתה השם, אלוקנו מלך העולם, אשר קידשנו, קדושתו של אהרון, וציוונו על ההכתרה.